ציונה, זה הכביש שלנו. פה יש לנו צור הדסה, פה בגיורא, נס הרים, כל האזור הזה, אנחנו הלכנו לפני פעמיים למעשה, עין קובי, הגענו וסיימנו פה באזור בדיוק בצד השני של הכביש, והיום אנחנו למעשה יורדים פה בשלוחות האלה. אנחנו עכשיו הולכים קצת, עולים, ואז חיר בדורבן, יורדים בחזרה לכיוון מטה, אין מטה, ושם אני הולך, מה שנקרא, לבלבל אתכם קצת, כי אתם תראו את סימון שביל ישראל ואני אגיד לכם, לא, אנחנו לא עליו. אני הולך על שביל ישראל הישר. אז זה פחות או יותר, אנחנו תחילת עונה עדיין יחסית חמים קצת. אני לא רציתי מקטע ארוך מדי, שככה יהיה בכיף. אנחנו כ10 קילומטרים, הולכים היום בכיף, ההליכה לא ארוכה מדי, לא קשה מדי. כל מיני דברים, נוף מאוד מאוד יפה, הכל ירוק, חלק נטוע, חלק טיבי, הרוב נטוע. אנחנו נדבר על זה בדרך, אני בכל מקרה... אנחנו, כן. אפילו הבת שלי פה מסתובבת. כן. אז אני אתן רמז ראשון לאיש מסתורין להיום, ואחר כך אנחנו נשב קצת יותר ונדבר יותר לעומק. מי שלא מכיר, אז יש לנו איזושהי דמות מסתורין שמלווה אותנו לאורך הדרך. אני נותן רמזים, 4 רמזים, ויש את החידה ביחד. מי שיודע מה זה? ירוק טוב. טוב, אני לא יודע, אתם יכולים לשים עליו אמבר, אם אתם רוצים אולי קצת כנגדו. יש לנו כמה חבר'ה חדשים, אולי הם יעברו פה איזה, כן. אז, ומי שמנחש ראשון שיגיד, אולי יקבל אפילו זה. בסדר? יאללה. בואו, אנחנו אני מקדימה, שער באמצע, זזנו. היום הראשון של השביל. מה? גם שמה. פתחתם, באיזה שלב? מי פתח את הדבר? מה אתה היום הראשון שלנו שמה? בוא נמשך מזה, נתחיל להימשך. בשביל הזה אני צריך שואל. ביחד בחוץ. עשה איתם כמעט יום, אבל עכשיו העונה שלנו. ירושלים, אתם יודעים, אנחנו מדברים עכשיו בשנה שאדריאנוס מגיע לפה, הייתה, בשנת 70, זה אומר בערך 60 שנה לפני כן, היה את המרד הגדול, חורבן בית המקדש. אחר כך, 117 לספירה, יש את מרד התפוצות, שזה נגד אבא שלו, טרייאנוס, הקיסר הקודם, שהוא מרד שהוא בעיקר ביוון, במצרים, כל מיני יהודי תפוצות. שאנחנו יודעים שלא נטעו אותם, הם עצים שאם נטעו אותם לפני הרבה מאוד זמן, אבל לא, אף אחד לא באופן יזום, לא באופן מוסדי, כמו את האור הזה. דליה, על אף היא אגרונומית.
אבל היו בטוחים שזה אחד מהמקומות שאנחנו נבקר בהם במקטע הבא, שנקרא חירבת קייפה, מה שמזוהה עם שעריים. אנחנו נדבר על זה, זה נושא מאוד מאוד חם היום. לא יודע אם אתם קוראים את הארכיאולוגיה שלכם, אבל... מה זה? דוד המלך, בקיצור, כן, דוד המלך. אז נגיע לזה, אבל היו בטוחים שזה קשור לעניין פה. שם. ואת נחל סורק, הנחל הזה, שאנחנו עברנו אותו כאשר היינו בציר המעיינות, חירבת צעדים, עין חינדה, כל האזור הזה, זה היה נחל סורק. ועכשיו אנחנו... ומעזה. עזה, אשקלון, האזור של הנמל הדרומי יותר. עזה זה גם נמל יבשתי למעשה, כי כל מי שמגיע, בסופו של דבר, אני בטוח שאמרתי כבר את המשפט הזה, למה ארץ ישראל היא כל כך חשובה? למה יש פה כל כך הרבה היסטוריה? למה יש פה כל כך הרבה ארכיאולוגיה? לא בגללנו. זה המוצא, זה... אני מדבר איתכם על הצליינים הנוצרים והצליינים היהודים שמגיעים מחוץ לארץ. היה פה השוק של רמי לוי. פה הכל ייצרו את כל האוכל, את כל הזה, גם לירושלים וגם לכל עולי הרגל. אנחנו מבינים שהיה פה תנועה מאוד מאוד ערה. אנחנו הולכים היום, הכל נטוש ועבדים, אבל פה היה הרבה התיישבות. בדיוק בגלל הדברים האלה של הדרך. דיברנו על חקלאות בארץ, פה יש הרבה מאוד שיורד לכיוון המעיין של מטה. אז קודם כל, ברור לנו שיש פה פשוט חד לפה מים באזור. אז למטה, נחל צנוע שעובר פה. נחל צנוע זה אחד מהיובלים של נחל האלה. הוא הבא בתור, כמו שאמרנו, הדרך, אז לא תסתכלו מעבר לשלוחות האלה, זה עמק האלה, ואנחנו נגיע אליו בסופריות, וזה הביתה הבאה שלנו למעשה. אז זה היובל באזור הזה, אבל עדיין יש פה המון נמצאים של הרבה מאוד חלקים מאוד קטנות כאלה, כמו שאנחנו רואים פה. אח של שרון, הבן שלו, שרת השייטת, הביאו אותם עכשיו לקנדה לאיזה חודשיים. סדנאות כאלה. שקשורים באירועים שלהם. רשע, אתה כמו כלב, ככה רץ, הלוך ושוב, הלוך ושוב, זה 4 פעמים אתה עושה את המסלול. מה לעשות? אנשים מדברים באינטרנט, ביוטיוב, תיכנס, תראה. מדהים, כאילו. בחורה שסטפי מדהימה. השם מאוד מוכר לי. היא התפרסמה בזה ש... 11:30, נכון. אז הם בדיוק... אני לא יודע אם יש בארץ עוד מקום כזה של שדרה של סרטוניות כאלה. כן. לאה? ספו. זפתי ונועם.
הלכתי בכיף, הגיע למקום מהמם, מושכה, זה הכי חשוב. ראית, אבל לפחות אני עומד במילה. טוב חבר'ה, אתם רואים את המקום הקסום הזה? אנחנו נמצאים ליד המושב מטע, וזה מטע. זה מטע של עצי וושינגטוניות שהביאו לפה לפני 15 שנה בערך. והפסיקו עם זה. הביאו לפה את המיטה הזאת, הביאו לפה את העצים בוגרים כבר יחסית. המטע הזה כרגע עומד ככה, אף אחד לא מתחזק אותו במובן של אף אחד לא משתמש בו, אף אחד לא לוקח את העצים. הדבר הזה השחור, אמרתי, אני גם התייעצתי עם גילי, אני מנסה להבין הרבה זמן, יש כל מיני תופעות. למה זה מחזק? לא... נו, אז מה? אתה תלך למערה, תעשה ככה על התקרה שאתה תקבל את אותו דבר וזה בכלל מיקרוביולוגי. תודה, מה שמחזק חבר'ה למטע פה, מה בדיוק השחור הזה וזה, תשמע, זה לא שריפה, זה לא יכול להיות שריפה, זה הרבה מאוד זמן ככה, שריפה היא קוראת גם איזה מתחדש. זה לא מתחדש כי זה חד פסיגי. בסדר, אבל אם... חד פסיגיים לא מתרחבים בכותל שלהם, הם נשארים אותו דבר, והקליפה החיצונית שלהם נשארת 100 שנה אותו דבר. בגלל זה עצי דקל הם נשארים... דופקים עליהם, ואז רואים, הם מובנים אותו. לא בשפשור איתי באוכל. יש שם שולחנות פיקניק, אני לא בטוח שהם כולם יהיו פנויים לקראתנו, אבל יש שם שולחנות פיקניק. למה, את צריכה שולחן בשביל האוכל? אני לא. זה נוסטלגיה זה, זה גם נוסטלגיה, נכון? לא נוסטלגיה של הסיבוש. איך אני מגיעה אליכם? מה? על המים. ואני אהיה שוב אתה לא רוצה? זה אחד לתאר. עושה לי טובה, עכשיו שיש לי את זה אני יכול לדעת. אכלתי כבר מספיק, חלאס, כמה... טוב, לא נשאר יותר. אני גם מבצרת. כי הן לא יודעות, האמת שהיום אנחנו קצת בשינויים, זה פחות כנראה אנחנו רגילים. של המים של המעיין. אנחנו נגיע טיפה נסתה מהשביל, האמת שהפעם אנחנו לא נסתה מהשביל כי השביל... אנחנו נסתה מהשביל, סיפרתי לכם שאנחנו הולכים לעשות את זה. שביל ישראל עד עכשיו היה איתנו. אנחנו מעכשיו הולכים לנטוש אותו. כמה? זה לא שטויות. זה הייתה לבד. היה להם נורא טוב ביחד. עברו לגור יחד, ועכשיו בלי שתכננו זה קרה. אבל מאוד מאוד טוב.